עד האייפד הוא היה בעצם סגור לחלוטין בתוך עצמו. בגלל שהבעיה העיקרית שלו זה יזימה, אז עצם זה של ההגשה של האייפד אליו, לתת לו את המקום הזה, ואף אחד לא חשב על זה בכלל לפני. בלי האייפד אני לא היה לי תידן היום, כאילו היה נשאר שבוי בתוך העולם שלו, ובגלל זה מאוד חשוב שעוד מורים יקבלו אייפדים ויבינו את השיטה הזאת ויצילו ילדים אחרים.